לדבר על תוכנית טלוויזיה שנקראת היפה והחנון. מה זאת אומרת היפה והחנון? לוקחים בחורים שנחשבים לחנונים. מה זאת אומרת חנון? הם אנשים שכאילו הם משכילים, הם יודעים הרבה דברים על העולם, הם לומדים כל מיני דברים מתקדמים, אבל הקשרים החברתיים שלהם לא יודע מה, בפרט לא הקשרים החברתיים שלהם עם נשים, שזה נקרא חנונים. ולוקחים מצד שני לוקחים מצד שני בחורות יפות, מה שמייחד את אותם הבחורות יפות שבתוכנית, זה שבעצם רמת המשכל שלהם היא קלושה לחלוטין, לא ביכולת ניתוח שלהם, אלא בעיקר בנושא של הידיעות, שהן לא יודעות ככה ולא יודעות ככה, לא יודעות כאילו דברים שכולם יודעים אותם המחאות. ומה שבעצם עושים בתוכנית הזאת, זה מפגישים את היפה, את הבחורה היפה חסרת ההשכלה, עם הבחור החנון שהוא כאילו החכם הגדול, אבל רק אין לו יכולת להתחיל עם בחורות וכולי, ומפגישים ורואים את הדינמיקה שמתפתחת. ואחד מהדברים הכי מצחיקים במרכאות בתוכנית הזאת, זה בעצם מה שצוחקים על הבחורות, כאילו מנסים להוציא את הבחורות היפות כטיפשות. איך מוציאים אותם כטיפשות? שואלים אותם כל מיני שאלות, כל מיני משפטים, כל מיני פתגמים, כל מיני דברים בסיסיים שכביכול לומדים אותם בכיתה א', והם לא יודעות את הדברים האלה. ואז התוכנית, חלק מהתוכנית, בעצם בנוי על להראות את הבורות והחוסר ההשכלה של הבחורות היפות האלה. וכמובן שיש בזה צד נכון ויש בזה צד לא נכון. מה זאת אומרת? החשיבה שאומרת שהבחורות האלה הן כביכול פחות טובות בגלל ש... מה זאת אומרת פחות טובות? לא שהאשימו אותם, כן, אבל זה שכאילו מסתכלים עליהם בזלזול, בגלל שיש להם פחות ידיעות בכל מיני ענייני העולם, יש בזה דבר נכון ודבר לא נכון. החיסרון של הבחורות היפות הוא לא בכך שהן יפות. החיסרון של הבחורות היפות הוא בכך שהן משקיעות היפות ששם. ובכך שבעצם היופי שלהם הוא פונקציה של כמה משאבים המשקיעות בחיצוניות שלהם. עכשיו, בן אדם שמשקיע הרבה משאבים בחיצוניות שלו, אז הוא בעצם בן אדם לא חכם. למה הוא לא חכם? כי מצד האמת, האושר שלך זה דבר שהוא פנימי. בן אדם אמור להעריך את עצמו מבפנים ולא את עצמו מבפנים. ואם הבחורה מסתכלת במראה, רואה כמה יפה ואוהבת את עצמה, זה אומר שהיא מסכנה, זה אומר שהיא אוהבת את עצמה לא בגלל מי שהיא, אלא בגלל איך שהיא נראית, כן? אז בקטע הזה זה נכון שכאשר האדם מתייחס לחיצוניות, בפרט הנושא של יופי, שיופי זה כמובן עניין חיצוני, כי היופי שלהם הוא לא יופי פנימי. זה לא שיש להם איזה משהו כל כך מדהים בפנים, הם פשוט נראות יפה מבחוץ. אז זה נכון שההתעסקות שלהם ביופי החיצוני הוא באמת דבר שכביכול מנמיך את הערך שלהם, כי בעצם האדם אמור להתעסק יותר בפנימי מאשר בחיצוני. יחד עם זאת, מצד האמת, הקטע הזה שכאילו יורדים על הבחורות, על זה שהן לא מספיק חכמות ומשכילות, בעצם מי שיורד על הבחורות האלה, הוא בעצם יורד על עצמו. למה הוא יורד על עצמו? כי המיתוס הזה, החשיבה הזאת שהאדם צריך להיות משכיל, בפרט בנושא של כמות הידע שלו, ברמת הידע, החשיבה הזאת עצמה היא גרועה בדיוק כמו הבחורות שמתעסקות עם היופי. זאת אומרת, כמו שכשרואים בחורה שהיא חסרת כל השכלה ורק מה שחשוב לה זה מה הצבע שיער שלה, ואומרים כאילו תראה איזה טיפשה, תראה איך היא לא מבינה שום דבר, אותו דבר בדיוק נכון גם במי שחושב שהיא טיפשה בגלל שהיא לא מבינה שום דבר. ואני אסביר את העניין. בעולם שלנו הידע מתחלק לשני חלקים, יש את הידע הפנימי ויש את הידע החיצוני. מה זאת אומרת ידע פנימי? ידע פנימי הכוונה עד כמה אתה מבין את עצמך. זה לא ידע כמותי, זה לא כמה אתה יודע. לדוגמה, נגיד, שואלים את הבחורה מי נשיא ארצות הברית, היא לא יודעת. אוקיי, אז ממה איזה מטומטמת היא לא יודעת. היא פוגשת איזה שר בכנסת, אין לה מושג מי הוא, היא אפילו לא יודעת את השם שלו, היא תראה איזה טיפשה, מה, היא לא מכירה את השר הזה והזה? שואלים אותה כל מיני שאלות כאילו בנאליות כביכול, שאלות, אפילו ישאלו אותה איך קוראים לרחוב ליד הבית שלך, היא לא יודעת. היא לא יודעת לסדר את האזורים במפת ארץ ישראל, היא לא יודעת הרבה דברים, היא לא יודעת, נגיד, אפילו נגיד לדוגמה, נגיד שהיא תתבלבל ועל יד ימין היא תגיד שזה עד שמאל ועל יד שמאל היא תגיד שזה עד ימין.
מילים מסוימות היא לא יודעת, היא לא יודעת לבטא אותם, אוקיי? אז כביכול צוחקים, אומרים, תראה איזה טיפשה היא. אבל בעצם, היא טיפשה בגלל שהיא מתעסקת בחיצוניות שלה, אבל זה שצוחק אליה הוא טיפש, כי גם הוא מתעסק בחיצוניות. ואני אסביר, אם אנחנו נסתכל לדוגמה על אותן בחורות, אנחנו נראה שהן מאוד דומות למי הן דומות. הן דומות לילדים קטנים. ילד קטן לדוגמה לא יודע להבדיל בין ימין לשמאל, ילד קטן לא יודע כל מיני ידיעות, ילד קטן, התחומי העיסוק של ילד קטן שעוד לא התפתח מבחינה שכלית, הם די זהים לתחומי העיסוק של אותם בחורות. זאת אומרת, גם הבחורה הזאת אומרת, נכון שאני לא יודעת, עצמם אני לא יודעת, זה פשוט לא מעניין אותי הנושאים האלה, מה אכפת לי במדינת ישראל מה קורה, מה אכפת לי מי ראש הממשלה, מה אכפת לי כל מיני מושגים בסיסיים, מה זה מעניין בכלל? ומה שאני בעצם בא לומר, שבחשיבה הזאת יש משהו שהוא נכון, כי מה שבאמת מעניין, מה אותה בחורה אומרת, למה אני מתעסקת רק ביופי, כי זה מה שמעניין אותי. העניין הוא שבסופו של דבר צוחקים על הבחורה כי היא מתעסקת בחיצוני ולא בפנימי, אבל מצד האמת האמיתית, פנימי פירושו להבין את עצמך, ויכול להיות בחורה שהיא יפה, שהיא חסרת כל השכלה, ושהיא מודעת לעצמה שהיא יותר ערנית למה שהיא רוצה ויותר מבינה את המערכת הרגשית של עצמה מאשר פרופסור לפיזיקה גרעינית שהוא כאילו מבין הרבה דברים, הוא איזה מישהו שהוא גאון גדול, יש לו זיכרון גדול, והוא לא מודע לעצמו בכלל, הוא לא מבין מה הוא רוצה, הוא לא מבין למה הוא חי, הוא לא עושה את מה שבא לו. זה בן אדם שהוא טיפש יותר מהבחורה הזאת. מה שאני בעצם בא לומר זה שהפנימיות האמיתית היא לא פונקציה של כמות ידע. גם החנונים ההם, הם גם כן טיפשים בגלל כמות ההשפעה, הזבל שיש להם בראש. הידיעות שהאדם יודע בצד האמת זה זבל, זה פסולת. כי מה זה נתן לך שאתה יודע שזה צד ימין וזה צד שמאל? מה זה נתן לך בצד ימין? זה סך יותר מאושר. עכשיו זה נכון שאנשים יגידו, מה זאת אומרת? מה, לא צריך לדעת איפה זה צד ימין וצד שמאל? או מילים בסיסיות בעברית או בלועזית, מה לא צריך לדעת אותם? מה לא צריך לדעת אותם? אתה צריך להיות מאושר. הקנה מידה האמיתי שהיה אמור להיות, שבאמת אמורים לפיו להסתכל על העולם, זה הקנה מידה הרגשי. הקנה מידה לא של מי יותר יודע יותר דברים, אלא מי מבין טוב יותר את עצמו ומי יותר מאושר. איך אפשר לבדוק דרך אגב מי יותר מאושר? מאוד פשוט, בודקים, מנסים להצבל אותך, ככל שאתה יותר שמח כאשר מעצבנים אותך, שמח מבפנים, לא בכאילו. לא שאתה לא עצור כשמעצבנים אותך. אם אתה שמח, אם אתה מסוגל להפיק הנאה, מכך שרע לך זה נקרא שאתה מאושר. כי יש הרבה אנשים שאומרים שהם מאושרים. אבל אם תיקח להם את מה שיש להם, הם יגלסו לדיכאון, אז הם לא באמת מאושרים. אושר, פירושו שזה נובע מתוכך. פירושו שגם אם טוב לך וגם אם מורה לך, שניהם טובים באותו מידה. אתה בפנים, יש לך חוויה שלישית, חוויה של החלה, חוויה של אחדות. עכשיו, זה נקרא להתעסק בפנימיות. אבל כמו שכביכול משמיצים את הבחורות, אומרים, תראה את הטיפשות האלה, מה הן מתעסקות, ואפילו לא יודע דברים בסיסיים, באותה מידה גם הגאונים האלה, או גם אלה שצוחקים על הבחורות האלה, גם הם טיפשים, כי הם בעצם מייחצנים או מייחסים יותר מדי משמעות לדבר שהוא חסר משמעות. כל הידע שהאדם יודע, זה כמו שרבי נחמן סיפר בסיפור המעשיות, זה כמו הר של זבל. בן אדם יש לו בראש המון מידע, הוא אומר, אני בניתי את ההר הזה, אבל ההר הזה זה הר של זבל. מה אתה מתגאה שההר הזה הוא שלך? הבן אדם יש לו הרבה השפעה בראש, הוא יודע מי יהיה נשיא ארצות הברית, הוא יודע איפה זה צד ימין ואיפה זה צד שמאל. מה זה הדברים האלה? מה הם נותנים בכלל? ילד קטן לדוגמה, הוא לא יודע להבדיל בין יד ימין ליד שמאל, והוא מאושר, יותר מאדם מבוגר. ילד קטן יודע פחות ממה שאותן בחורות יפות יודעות, אבל הוא יותר מאושר מכולם ביחד. זאת אומרת שהאושר ומה כולם רוצים, להיות מסוגלים להיות רגועים כמו ילד קטן. כולם מפנטזים לישון בלילה ולהיות רגועים כמו תינוק. ככה כולם מפנטזים. כמובן שיש שלמות אחרת יותר גדולה, שאתה יכול להיות גם וגם, אבל בעיקרון, לא לזלזל באי הידיעה של אותן בחורות. כי אי הידיעה שלהם היא אדרבה, היא מבטאת את נקודת האמת שלהם. זה פשוט לא מעניין אותם בכלל השיגונות של העולם. מה אכפת להם איך לסיים? כל המשימות בעצם שנותנים להם, נגיד הם לא יודעים פתגמים, אז הם לא יודעים פתגמים, אז מה קרה? מה זה אומר? אדרבה, בן אדם שיודע פתגמים שלא מביאים לו אושר,
הוא זבלן. למה הוא זבלן? כי יש לו בראש הרבה זבל. מה נתן לך שאתה יודע שאתה מזהה את השר הזה וזה מהכנסת? מה זה נתן לך שתודה על פתגם הזה וזה? מה זה נתן לך? לא נתן לך כלום. יש לך בראש הרבה זבל. כמו שהיא כביכול מתעסקת בחיצוניות, גם הבן אדם הזה מתעסק בחיצוניות. בוא נראה מה זה אמר, מה זה אמר. יש לו כביכול ידע כללי. כמו בכל השעה שהוא עונה טריוויה, בודקים מי יודע יותר. מה זה מי יודע אותי יותר? זה מי חולה יותר במחלת הזבלנות. מי שם בראש שלו יותר זבל? אין לזה שום משמעות. המשמעות האמיתית זה עד כמה אתה מבין את עצמך. כאשר אתה אומר משפט, האם אתה מבין למה באמת אמרת אותו? כשאתה מרגיש משהו, האם אתה באמת מבין למה אתה מרגיש את זה? כשאתה חושב משהו, האם אתה באמת מבין למה אתה חושב את זה? כשאתה רוצה משהו, אתה מבין באמת למה אתה רוצה את זה? זאת הנקודה הפנימית. ובסיכומו של דבר, האדם צריך להתעסק בנקודה הפנימית, וכמות הידע היא לא מעלה ולא מורידה כחוט השערה. עכשיו, זה נכון שבאמצעות הידע הרבה פעמים אתה גם מתבונן בפנימי, אבל אין לזה מצד אמת משמעות. המשמעות האמיתית זה עד כמה אתה מבין מה קורה בתוכך, ושיהיה לכולם המשך יום של יופי מבפנים ויופי מבחוץ כישות אחת. תודה.